ואני רוצה לנצל את הזמן הזה לדבר על הרפורמה של שר החינוך, לא רפורמה, אבל הייתי אומרת עידוד של שר החינוך ללמוד 5 יחידות מתמטיקה. אני רוצה להגיד לכם שעידוד למצוינות זה לא מילה גסה. אני לא יודעת כמה מכם עשו 5 יחידות, אני עשיתי 5 יחידות, התאמצתי מאוד, לא היה פשוט, אבל לנסות לעודד תלמידים ללמוד 5 יחידות מתמטיקה זה דבר טוב. עכשיו, לכל אחד יש כישרון לדברים אחרים. אני נגיד, תמיד רציתי שיהיה לי כישרון כתיבה, שלצערי אין לי כישרון מספיק טוב. מה לעשות? כל אחד יודע במה הוא טוב ובמה הוא לא. אבל למי שיש כישרון למתמטיקה, בהחלט צריך לעודד אותו למצוינות, וצריך לעודד אותו להתאמץ, וצריך לעודד אותו להשקיע, ולא לעודד אותו לעשות רק 4 כדי לקבל ציונים יותר טובים ולהגדיל את הממוצע הבית ספרי. אלא כל אחד ואחד, אני שמחה שחבר הכנסת אראל מרגלית מסכים איתי, שנינו באנו מעולם ההייטק ואנחנו גם מבינים את החשיבות של זה. ולכן צריך לעודד תלמידים טובים ותלמידים שיכולים לעשות את זה, ללמוד 5 יחידות, ומי שטוב בכתיבה, שיעשה 5 יחידות בזה. מה? את צודקת ב-100%, אבל עושים גם את זה. את צודקת ב-100%. את צודקת ב-100%. בוודאי שצריך לעודד מורים טובים, כמו שמעודדים רופאים טובים לעבוד בפריפריה. את צודקת ב-100%. צריך לעודד גם מורים טובים לעבוד בפריפריה. אבל אני בטוחה ששר החינוך עושה גם את זה. נכון, שר החינוך? אתם מעודדים גם מורים טובים לעבור לפריפריה. ועובדה שהשנה, במיוחד בפריפריה, לא בתל אביב, נבחנו הרבה יותר תלמידים ב5 יחידות מאשר בשנה שעברה. ואני חושבת שזה נושא שהוא אינטרס של כל חברי הכנסת בבית הזה, כן לעודד את מי שיכול לעשות את זה, כי מדינת ישראל הייתה במדרון חלקלק, באמת, היום ונורא, שהגענו למספר שרק 8,000 נבחנים ב5 יחידות מתמטיקה. עליזה, עליזה, אני יכולה לרדת? עוד לא? טוב. לא, זה ממש לא, ממש לא. ממש לא. אני... זה על הצעת חוק, יש לנו עוד זמן. נושא נוסף, לא, ממש לא. אני עומדת פה ואני נהנית לדבר. נושא נוסף שהייתי רוצה להעלות אותו, שדיברנו עליו, זה ילדי תימן. אתם לא רוצים לשמוע ילדי תימן? רבותיי, נא להירגע, שעון שהופעל, זה שעון של חבר כנסת שהציג את החוק. לא הפעלתי שעון מאז ששרה מדברת. אז אם עכשיו... 10 דקות יש אפשרות לשרה להשיב. רבותיי, השעון הזה לא הופעל לכתיבה ולספרות, בוודאי שצריך לעשות 5 יחידות בנושא הזה. אנחנו צריכים לעודד מצוינות בכל התחומים. הלוואי, אתה רוצה שנדבר על ידי תימן? שנייה, הלוואי והיה לי את היכולת, את הכישרון לעשות את זה גם. טוב, כמה דברים על פרשת ילדי תימן והחטופים. כידוע, פנתה אליי עמותה שמתעסקת בנושא לפני כמה שבועות, ואני פניתי למשרד ראש הממשלה במטרה לבדוק קודם כל מה הפרוצדורה. אז באמת בארכיון יש מאות תיקים חסויים. מה? זהו? אני רק אשלים. יש מאות תיקים חסויים. הממשלה, פניתי במכתב לראש הממשלה, ביקשתי ממנו להסמיך שר משרי הממשלה שיהיה אחראי לעבור על כל החומר ולבדוק את כל התיקים החסויים. לאחר שהממשלה תסמיך שר ספציפי לעשות את זה, אותו שר יחליט האם להביא החלטת ממשלה לפתיחת החיסיון. מכיוון שזה נסגר בהחלטת ממשלה, זה צריך גם להיפתח בהחלטת ממשלה.